ברכו את אדוני המבורך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. חיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה נותן. בת מצווה, אני מצטרפת שורה ארוכה של בנות ישראל לקרוא נרות שבת ומכניסות אור וקדושה לבית היהודי. אנחנו היום ממועצת רבני ישראל הצעיר חוגגים היום את הבר מצווה בת מצווה של כ-40 בנים בנות מהקהילה החרשים וכבדי שמיעה מכל רחבי הארץ שהגיעו היום לירושלים לחגוג את הבר מצווה בת מצווה שלהם. בעצם זה תהליך שהתחלנו כבר כמה חודשים. שלחנו צוותים של מורים לכל רחבי הארץ, עד לחיפה, טבריה, גם לבית שמש, פה בירושלים, תל אביב אזור וכדומה, ללמד כל בן, כל בת, מה זה באמת מורשת ישראל, היהדות, החלק הנושא של מי הם, מה הם, מאיפה הם, ולתת להם את ההכשרה להבין מה זה תפילין, מה זה הדלקת נרות שבת, ואז בעצם להביא אותם לשיא של יום, להביא את כולם לירושלים מהקודש, לחגוג בר מצווה. אנחנו מבינים את הקשר שלנו לדת היהודית בטקס המיוחד הזה. רצינו להגיד לכם תודה שבאתם, ולהודות לכל מי שלימד אותנו השנה, ולמארגנים של היום המיוחד הזה. תודה. עוד מעט אנחנו ניכנס לבית כנסת, ניתן לבנים תפילין, יניחו את התפילין וגם יקבלו העלייה לתורה, הבנות יקבלו פעמותים וגם הם יקבלו איזו אמירה מאוד מאוד חשובה שהם הגיעו גם לגיל של בת מצווה, ואחרי כל זה אנחנו נחגוג ביחד לכותל המערבי שלחלק מהם, זו הפעם ראשונה בעצם שהם היו ומגיעים לירושלים, על אף שהם נולדו פה. וכל ההתייחסות לכבדי שמיעה והצרכים של החרשים באים במיוחד לעזור להם לחייך ולהצליח בכל העניינים של הבר מצווה בת מצווה ביחד למשפחתיהם. אנחנו מאוד גאים שאנחנו עושים זה שנה, מביאים את כל הקהילת החרשים וגם הנושא של הכבדי שמיעה ביחד עם אגודת החרשים בישראל, לחגוג ביחד איך אפשר לתת לילד, לילדה עם כל הכבדי שמיעה וכל הקשיים והאתגרים שיש להם, להצליח עם הכוונה ותמיכה באמת ואהבה. ואנחנו מאוד מאוד גאים ושמחים בעצם לראות כל התלמידים האלה, כל התלמידות, שבאמת עם כל הקשיים של הנסיעה הגיעו בכל זאת, בגלל הרצון לחגוג את הבר מצווה בת מצווה כדרוש. ולכן אנחנו מאוד שמחים וממשיכים לעשות את זה בשמחה רב.